אוקיי, היי. טוב, אז אנחנו מתחילות. אז שבו לכם במקום נוח, ואנחנו נתחיל מדווקא קצת תנועתיות בתוך הישיבה. אז זו יכולה להיות כל תנועה שנעימה עכשיו, או שהגוף זקוק לה. אפשר קצת להתמתח, להתפתל, מעגלים, כיעור, כל מה שמתחשק עכשיו, ויוכל לעזור לישיבה להיות נוחה ונעימה יותר. אם יש עוד איזושהי תנועה שרציתם לעשות ולא הספקתם, אז מוזמנות לעשות אותה. ואז נחזור לישיבה ונוודא שנוח לנו, וננסה להרגיש את המגע של עצמות הישיבה עם הקרקע, ואולי קצת נזוז רגע מישבן לישבן כדי להנכיח את עצמות הישיבה קצת יותר. ואז נניח אותן וניקח רגע כאן נשימה עמוקה פנימה. ונרגיש את הגוף שלנו, אם אפשר, באיזשהו מגע. זה יכול להיות מגע רופף יותר, או מגע מורגש יותר. רק להרגיש את הנוכחות של הגוף היושב. ואז עם עיניים פקוחות, נסתכל סביב לחלל שבו אנחנו נמצאות כרגע, ונחפש עם העיניים משהו סליחה, שנעים לנו להניח את המבט שלנו עליו. זה יכול להיות חפץ, זה יכול להיות מראה מחוץ לחלון, זה יכול להיות הבגד שלי, או הצבע של הלק שלי, או הטבעת שלי, כל דבר. שכשאני מניחה עליו את העיניים ורגע מתמקדת בו, יש לי תחושה נעימה או ניטרלית בגוף. ולעיתים כשאני מתמקדת, גם עם העיניים וגם עם התודעה, בדבר שבחרתי להתמקד בו, תבוא אולי איזושהי נשימה עמוקה פנימה ספונטנית, או פיהוק, או יתחילו קרקושים בבטן, או נזהה איזושהי זרימה או תנועה בתוך הגוף, חמימה, או נעימה, או מתרחבת כזו. אז נסו לשים לב לסימנים שונים, אולי זה גם יהיה בצורה אחרת ממה שתיארתי עכשיו. אז נסו לשים לב לסימנים שונים שמופיעים מתוך הגוף, כשאתן מתמקדות במה שבחרתן להתמקד בו. ואם יש איזו תנועה נעימה או ניטרלית בגוף, תנסו לזהות איפה היא ממוקמת בגוף שלכן. ואז בואו נשחרר את הרגליים קדימה. אפשר קצת להתמתח, ברכיים יכולות להיות משוחררות כדי שיהיה כאן נוח.
לשחרר, ואני מתחילה לטפוח על הגוף, ואני רוצה לתת כמה אפשרויות שונות, ואם יש לכם רעיון אחר אז גם מצוין. אפשר בטיפוף כזה, אפשר בעיסוי, אפשר בלסמן, לעקוב אחרי העצמות שלנו, אפשר מין טיפוף כזה עם האצבעות, אפשר שפשוף, ואם יש לכם כל רעיון אחר שעובד טוב עבורכן, אז תעשו אותו. אנחנו מתחילות מלמטה ועולות למעלה, ואתן יכולות גם לבדוק סוגי מגע שונים, אולי במקומות שונים, סוגים שונים יועילו באופן אחר. ואני רוצה לבקש מכן, אם אתן יכולות, בכל מקום כזה שאתן נוגעות, לא לגעת ובזמן הזה להתעסק עם המחשבות במשהו אחר, אלא באמת להשתדל להיות בנוכחות עם האזור שבו אני נוגעת. אם אני עכשיו ביד, באזור של הזרוע שלי, אז אני ממש אומרת, מסתכלת, וגם אומרת לעצמי שזו הזרוע שלי וחשה את המגע בה. אוקיי, הרעיון הוא להתמקד בה בכל האופנים שעומדים לרשותנו כרגע. ובואו נגיע ביחד, גם אם עוד לא עברתם את כל החלקים בדרך לשם, אל אזור בית החזה, וכשנגיע לאזור בית החזה נטפח עליו, ואם זה אפשרי לכן, גם נשמיע קול ביחד. עוד אחד כזה. ונשחרר. ובואו אפשר לאסוף אליכן את הרגליים חזרה, ואנחנו נגיע לאזור של הפנים, ואנחנו באזור של הפנים יכולות לעשות מסאז', יכולות לטפוח עם קריות האצבעות, לשפשף באופן הזה, אם זה נעים, תבדקו מה נעים לכן שם. תעברו דרך הלסתות, סביב העיניים, תחליקו את המצח, אפשר למסג' את האוזניים. עכשיו, תוך כדי התנועות האלה שאנחנו עושות, שוב אני מזכירה, יכול להיות שיעלו כל מיני סימנים שהזכרתי אותם קודם, כמו פיהוק או הנחה או נשימה עמוקה, אולי קרקושי בטן, אולי גרפסים, כל מיני סימנים של הפעלה של מערכת העיכול. כל אלה הם סימנים של פריקת מתח ממערכת העצבים שלנו. אז הם סימנים טובים, לא להתבייש בהם, לא לעצור אותם, פשוט לתת להם לקרות. ובואו קצת נעשה גם את הגולגולת, כאילו אנחנו חופפות וממש רוצות עם האצבעות לעשות את הקרקפת. נשחרר. ניקח את היד הימנית שלנו אל האזור של המצח השמאלי, ונטה את האוזן הימנית אל הכתף הימנית, כדי קצת למתוח את הצד השמאלי.
ונרפה את הכתף למטה. נחזיר את הראש של האמצע, אפשר לעזור עם היד, ואותו הדבר אל הצד השני. אם יש צורך, אפשר קצת לרכך על ידי מגע או עיסוי את האזור הזה של צידי הצוואר. להרפות את הכתף מטה. ולשחרר. ניקח את היד הימנית כנגד הירך או הברך השמאלית לפיתול, וניתן לראש להיות לכיוון הכתף האחורית שלנו. צד שני. בואו שוב על הצד הראשון. וכשנפנה עכשיו את המבט מעבר לכתף, בואו נסתכל ממש עם העיניים, ונגיד רגע לעצמנו מה אנחנו רואות. מעבר לכתף שלנו, מה אנחנו רואות. גם אם זה קיר, אז אני אציין לעצמי את הקיר ואת הצבע שלו, או את המרקם שאני רואה. אותו הדבר אל הצד השני. פיתול, הפניית המבט, מה אני רואה, באיזה צבע זה, באיזה גודל זה, באיזה מרקם זה. חזרה אל האמצע, ושוב פיתול, אחרון. הפעם נפנה את המבט, כן, לאן שהוא מגיע, ואם אני מתפתלת אל השמאל, אני לוקחת את העיניים שלי הכי שמאלה שאני יכולה. אוקיי, פיתול רגיל, אם המבט הוא אל השמאל בתוך הפיתול, אני לוקחת את העיניים הכי שמאלה שאני יכולה. אם אצלכם זה ההפך, אז ההפך. ועכשיו אני עדיין נשארת בתוך הפיתול, עדיין הראש פונה אל עבר הכתף האחורית שלי, אבל רק העיניים יתחילו את התנועה בכיוון הנגדי. זאת אומרת שאם התפתלתי אל השמאל והתבוננתי שמאלה, רק העיניים מתחילות את התנועה אל הכיוון הנגדי. הראש נשאר אל השמאל, רק העיניים שלי יתחילו את התנועה ימינה, ובעקבותיהן הראש פונה ימינה, בית החזה מסתובב, הבטן מסתובבת, עד שאני חוזרת אל המרכז. נחכה פה רגע לנשימה. ואותו הדבר אל הצד השני. פיתול, הפניית הראש, לקחת את העיניים הכי הצידה שאפשר, עם כיוון הפיתול שלכם, ואז להתחיל להפנות אותן לכיוון הנגדי, מבלי להזיז את הראש או את הגוף, רק את העיניים. נתחיל לסובב את הראש בעקבות העיניים, את הבטן ואת בית החזה, נחזור אל המרכז. נחכה פה רגע. ונשחרר שוב את הרגליים קדימה. נסכל שוב את הרגליים. אולי שווה להחליף את הסיכול של הרגליים מזה שהיה קודם. ובואו נפגיש את כפות הידיים שלנו זו עם זו, ונרגיש רגע את המגע שלהן. גם נסתכל עליהן. ועם כף יד אחת אני קצת ממסג'ת את כף היד השנייה, אני עוברת על פני האצבעות, זה יכול להיות במסאז', זה יכול להיות בלסמן, לחוש את העצמות של היד הזו. גם האצבעות, אבל גם ההמשך שלהן אל מרכז כף היד. אז יד אחת וגם יד שנייה.
אוקיי? ואז ניגש שוב כף יד וכף יד, ונתחיל לשפשף את כפות הידיים זו בזו. עכשיו, אני רוצה לבקש מכן לעשות את זה במקצבים שונים. אז תתחילו גם חלש ולאט. שימו לב איך זה מרגיש לכם. ותעברו לחזק ומהר, ותשימו לב איך זה מרגיש לכם. וכשיצרתם מספיק חום מתוך החיכוך, אפשר לעצור את התנועה ולהניח את הידיים איפשהו על אזור הפנים, ולהרפות קצת את הפנים אל תוך כפות הידיים. ואני מזכירה שלאורך התרגול שלנו היום יחד, אני מחפשת את הסימנים האלה שהזכרתי קודם, זה סימנים של פריקת מתח מהמערכת, כמו נשימה ספונטנית או פיהוק, או קרקושי ופעילויות בטן שונות, לאורך הקצוות של המערכת, זרימה חמה שנכנסת פתאום מורגשת בגוף, התרחבות. נשחרר, ושוב. נשפשף את כפות הידיים לאט וחלש, או מהר וחזק, או כל וריאציה אחרת של אלה שאתן יכולות להתנסות בה. תרגישו את כפות הידיים, את החום שלהם, את המגע שלהם. וכשיצרתם מספיק חום בין הידיים, תניחו אותן על העיניים, ואז אפשר שוב להרפות את הראש ואת העיניים אל תוך כפות הידיים. נשחרר. פעם נוספת, נשפשף את כפות הידיים זו בזו. איזה מקצב ועוצמה שמתאימות לכם, מתאימים לכם. ואז נניח את הידיים על האוזניים. ונשחרר. בואו נשחרר שוב את הרגליים. אוקיי. ויש לנו עוד כמה דברים בישיבה שאני רוצה שנעשה יחד, אבל בואו רק לרגע כדי להשתחרר מהישיבה, נעבור לכלב עם ראש למטה מתוך עמידת 6. ניקח כאן 2-3 נשימות. ואז נשחרר ונתיישב חזרה. כן, נסתכל את הרגליים באופן שנוח, ואפשר שוב לקחת רגע כדי להרגיש את המגע של עצמות הישיבה עם הקרקע. עם השאיפה בואו ניקח את הידיים מעלה, נשלב את האצבעות ונהפוך. נוטה את הגוף לצד אחד, ננשום את הנשימה עמוקה פנימה. צד שני. חזרה אל האמצע ונשלב את הידיים מאחורי הגב ונפתח. מבט מצד אל צד. לאט. ממש נסתכל עם העיניים, אני מזכירה. מה אנחנו רואות?
חזרה. שוב שאיפה עם הרמת הידיים מעלה, והפעם נשלב את האצבעות הפוך מאיך ששילבנו לפני רגע. זה השילוב הרגיל שלי, אני פותחת ומזיזה את האצבעות במקום אחד כדי לשלב את השילוב ההפוך, והופכת את הידיים כלפי מעלה, ושוב, הטיה לצד אחד, נשימה עמוקה. צד שני, נשימה. חזרה, נשלב את הידיים מאחורי הגב בשילוב ההפוך מזה שאנחנו רגילות אליו, ושוב מבט מצד אל צד. להתבונן עם העיניים, ולחזור עם הראש אל האמצע. אנחנו נתרגל עכשיו את הוויוז החיצוניים, אולי חלקכן מכירות ואולי לא. הוויוז החיצוניים מניעים אזורים, בעיקר באזור של הפנים, ומאפשרים להם איזשהו קיבוץ והרפיה, שחוזרת על עצמה מספר פעמים. אז אנחנו נתחיל עם הוויוז של הוצאת הלשון. אנחנו שואפות במרכז, ועם הנשיפה אני מטה את הראש אל הימין ונושפת החוצה עם צליל. שאיפה אני חוזרת אל האמצע, נשיפה אל השמאל. ואז נעשה את זה עוד פעמיים. שאיפה אל המרכז, נשיפה אל הימין. שאיפה אל המרכז, נשיפה אל השמאל. ושוב. פעם אחרונה. חזרה. קחו לכן רגע להתבוננות, למה אתן שמות לב עכשיו? זה יכול להיות בתווי הפנים, זה יכול להיות בגוף, זה יכול להיות בנשימה או במחשבה. נעבור לוויו הבא, זה ויו שכולל תנועה של העיניים. עם השאיפה אני פוקחת את העיניים לרווחה וטיפה מכוונת אותן מעלה, ממש מעט בזווית. אני משתדלת לפקוח אותן מעלה וגם מטה, ואני פוקחת אותן ומחזיקה את העיניים הפקוחות תוך כדי השאיפה או החזקת אוויר שבאה אחרי השאיפה. ואז מה שבא קודם, הצורך לעצום עיניים או למצמץ או לנשוף את האוויר, מה מביניהם שבא קודם? אני נושפת את האוויר וסוגרת את העיניים ברכות. עם השאיפה הבאה אני שוב פוקחת את העיניים, מעלה ומטה, ממש מסביב לכל גלגל העין, נותנת לו להתרחב ולהתרווח לקצוות. אני מחזיקה את העיניים פתוחות כל עוד יש שאיפה או החזקה לאחר השאיפה, ואז מה שבא קודם, הצורך לעצום, למצמץ, לדמוע או לנשוף, אני עוצמת את העיניים ברכות ונושפת אוויר החוצה. פעם נוספת, שאיפה והתרחבות של העין מהמרכז אל הקצוות. לאחר שסיימתן, שוב קחו כמה רגעים להתבוננות למה אתן שמות לב עכשיו. אולי יש משהו שאפשר לשים אליו לב, אולי לא. גם לזה נשים לב. אוקיי. נעבור לוויו הבא, ויו של הנחיריים, מתרחבים ומתכנסים בהתאם לנשימה,
עם השאיפה פנימה, הנחיריים מתרחבים לצדדים, ועם הנשיפה החוצה הם מצטמצמים או מתכנסים חזרה. אפשר לשים שתי אצבעות בחלק החיצוני של הנחיר כדי להרגיש את ההתרחבות שלו, אם אתן רוצות או צריכות להרגיש אותה. ובנשיפה התכנסות, וגם כאן, בדומה לעין שדיברנו על התרחבות מסביב לכל גלגל העין, אני משתדלת לכוון התרחבות של כל המרחב או החלל של הנחיר, למרות שהתחושה הברורה יותר היא כמובן החוצה, כזו שגם אפשר להרגיש אותה עם המגע של האצבעות שלנו, אבל אני בהחלט משתדלת לכוון אותה גם לתנועה אל החלק הפנימי של הנחיר. בואו נתרגל את זה פעם נוספת. ואז שוב ניקח רגע להתבוננות, האם יש משהו שאפשר לשים אליו לב עכשיו? אולי כן, אולי לא. שני הוויוז האחרונים אנחנו נתרגל יחד, ניקח את הידיים מעלה, נתמתח, נאגרף את הידיים, נפנה אותן זו אל זו, זה מעצים קצת את המתיחה, אפשר קצת לפתוח את החזה ונפתח את הפה לחכה לפיהוק. אם הוא בא, אחריו אנחנו נשחרר כבר, אני אראה איך, אם הוא לא בא, נשאר עוד קצת עם הפה פתוח מחכה לפיהוק, אם הוא יבוא, ברוך הבא, ואם לא, אפשר לשחרר והוא יבוא עוד מעט. השחרור הוא כזה, ואחר ההתפתחות, אולי פיהוק, אולי לא, אנחנו נושפות ומרפות. יופי. ושוב, נתמתח מעלה, נאגרף את הידיים, נפנה אותן זו אל זו. נפתח את הפה, נחכה לפיהוק. אם הוא בא אז עם צליל זה מצוין, ואז שמספיק לנו, נשחרר. ועוד פעם אחת. תנו למתיחה להיות קצה אחד של המנעד התנועתי, להחזיק אותה, ויש פה התהדקות כזו, ותנו להרפיה להיות הקצה השני, ממש להרפות. בלי שליטה שם, בלי להחזיק. ושוב ניקח רגע להתבוננות, למה אפשר לשים לב עכשיו. אוקיי, ונשחרר. אנחנו נעבור מכאן לעמידת 6. אם יש לכם בקבוק מים או שתייה לידכם, קחו רגע שלוק, ואם אין לכם, רק תבלעו את הראש שלכם. אוקיי, ואז נעבור לעמידת 6. נהיה ערות למגע כפות הידיים וכפות הרגליים, הברכיים עם הקרקע. ונתחיל בתנועה מעגלית. מדי כמה מעגלים אפשר להחליף את הכיוון של התנועה. וגם להגדיל את טווח התנועה או להקטין אותו. אפשר לצרף עוד אזורים של הגוף אל תוך התנועתיות שלנו. ובהדרגה נעביר את התנועה לכימור וכיעור. ובואו נסנכרן את הנשימה שלנו אל התנועה. עם הוצאת האוויר נעגל, ועם הכנסת האוויר נפתח.
נעגל, ואפשר להוציא צליל ארוך. ובואו קצת נגדיל את התנועה כשאנחנו מעגלות עם צליל נדחוף עם הידיים את הישבנים אחורה לכיוון עובר, זה יהיה בנשיפה עם הצליל, ובשאיפה נדחוף עם גב כף הרגל חזרה לעמידת 6 ולהערכה של עמוד השדרה אולי עד הקשתה. נשיפה, אני דוחפת עם כפות הידיים, צליל ארוך, ואני לוקחת ישבנים אחורה. שאיפה, דוחפת את גב כף הרגל, חוזרת לעמידת 6, לפתיחה או התארכות של עמוד השדרה. ושוב, דוחפת חזרה לעמידת 6. בנשיפה הבאה נעלה לכלב עם ראש למטה, במקום ללכת אחורה לעובר, עדיין מלווה בצליל ארוך. עם השאיפה נרד לעמידת 6, נעריך את עמוד השדרה. נשיפה הבאה, אחורה לעובר עם צליל. שאיפה, דחיפה מגב כף הרגל חזרה, התארכות של עמוד השדרה. נשיפה, אחורה לכלב. חזרה לעמידת 6, בואו נעשה את זה עוד פעם אחת. נשיפה אחורה לעובר. חזרה אל עמידת 6. נשיפה הבאה אחורה אל הכלב. חזרה לעמידת 6. ניקח רגע מנוחה באיזה מנח שנוח לנו לנוח בו, זה יכול להיות פלשרסנה, זה יכול להיות עובר עם ידיים קדימה, או מתחת למצח, או בכל דרך אחרת שמתאימה לכם כרגע. בתוך כדי המנוחה הזאת, אני רוצה לבקש מכן לחפש עכשיו מקום בגוף, לעשות סריקה כזו של הגוף, ולמצוא מקום שמרגיש לכם נוח, נעים או ניטרלי. זה יכול להיות איזשהו אזור או איבר גדול, אבל זה יכול להיות במקום מאוד קטן, כמו הציפורן של הזרת שלי, למשל, או הקצה של האף שלי. אוקיי? אז למצוא מקום שהוא נוח או נעים או ניטרלי, ורגע להתבונן בו, ולשים לב אם קורה עוד משהו בגוף בזמן שאתן מתבוננות במקום הזה. משהו שיכול להיות קשור לנשימה, או איזושהי תחושה שתעלה בגוף, או מחשבה שעולה, מצב רוח שמשתנה, מילה שמגיעה פתאום. איפה שאתן נמצאות במקום של המנוחה, סובבו קצת את שורשי כפות הידיים. ואנחנו נבוא שוב לעמידת 6, ונעמיד את האצבעות של כפות הרגליים שלנו, ואנחנו נעלה עכשיו פעם נוספת לכלב, אבל בדרך קצת שונה. אני לוקחת את משקל הגוף לאחור, כן, קריות האצבעות שלי כבר עומדות
ואני מרימה את הברכיים באוויר וממתינה רגע. אני עוד לא עולה אל הכלב ממש, אני רק ממתינה עם הרגליים באוויר. אני משתרשת מכפות הידיים ומכפות הרגליים, עד שאני מתחילה להרגיש את הרגליים שלי ממש עובדות, אולי גם את הידיים ממש עובדות. אני מחכה כמה זמן שמתאים לי לשהות כאן, ותוך כדי התחושה הזאת של השרירים שפועלים, ואז מתחילה להשתרש עם הידיים אל הרצפה ועם הרגליים אל הרצפה, לתוך כלב עם ראש למטה. מחכה כאן נשימה, ומורידה את הברכיים חזרה מטה לאט, אם אפשר, ממש לאט. נעשה את זה פעם נוספת. אני לוקחת את משקל הגוף אחורה, האצבעות כבר מוכנות ועומדות, מרימה את הברכיים באוויר קצת, ממתינה. משתרשת עם ידיים, משתרשת עם רגליים. אני כבר מרגישה את הברכיים שלי ממש עובדות פה, ואז אני מתחילה עוד קצת את הדחיפה הזאת, את ההשתרשות של הידיים והרגליים. ונוריד את הברכיים שוב, וננוח רגע, או בווג'רסנה או בעובר. תדאגו לסובב קצת את שורשי כפות הידיים. ואז בואו לעמידת 6 פעם נוספת. אני רוצה להגיד שמי שזה לא פשוט לה להיות על שורש כף היד, אפשר את הדבר הבא, ולמעשה גם את הכלבים שעשינו קודם לעשות על האמות. אז או על כפות הידיים או על האמות, ואני שולחת רגל אחת לאחור, וקצת מנדנדת כאן את הגוף, קדימה ואחורה. אני נותנת לעצמי איזשהו מקצב שהוא נעים עבורי. ונחליף רגליים. אם אתן צריכות מנוחה לידיים, שוב אז תנוחו, ואם לא, אני מצרפת אל הרגל שכבר נשלוחה לאחור את הרגל השנייה למנח של קורה, וממתינה כאן. אני ממתינה, אני רוצה להרגיש ידיים עובדות, אני רוצה להרגיש את הבטן מתחילה לעבוד, ואני נשארת כאן כל עוד אני יכולה להתמודד עם המאמץ, אני יכולה לנשום, אני יכולה להרגיש את הגוף, וכשמספיק לי, אני יכולה להניח את הברכיים וללכת רגע אחורה לעובר, או לשבת שוב בווג'רסנה. שימו לב שאתן ממשיכות לנשום, כנראה קצב הנשימה יתגבר שם, אבל ממשיכות להיות ערות לנשימה שלכן. וכשאתם רגע במנוחה, אפשר ממש להרגיש את קצב הלב מהיר יותר, אולי פועם חזק יותר. ואחרי שנחתן קצת, בואו תעשו את זה פעם נוספת. רגל ועוד רגל נשלחות אל המנח של הקורה הגבוהה, ואנחנו שוהות כאן. אנחנו רוצות להרגיש את המאמץ, אבל להישאר שם רק כל עוד אנחנו יכולות להתמודד איתו. ובפעם הזאת, אחרי שאתן יורדות מהמנח הזה, משחררות אותו, אם אפשר תלכו רגע לאחור, כדי שהידיים יהיו פנויות, ונוכל לשים יד אחת על אזור הלב, יד שנייה על אזור הבטן. היד שעל הלב יכולה להרגיש את הפעימות שלו, ולשים לב שהן מהירות יותר בהתחלה, ובהדרגה הולכות ומעטות. ועם היד שעל הבטן אני יכולה לשים לב לתנועה של הבטן עם השאיפה ועם הנשיפה. ואז אני יכולה להעביר את תשומת הלב למגע של כפות הידיים על הלב ועל הבטן, ואולי למשקל שלהן או לטמפרטורה שלהן.
נשחרר. נבוא שוב לעמידת 6, ונביא את רגל שמאל קדימה, לקריאה כשהברך האחורית מונחת. נכניס את האצבעות של הרגל האחורית פנימה, וניתן לברך האחורית לעלות באוויר. נרגיש את ההשתרשות של כפות הרגליים, את התמיכה שלהן, את התמיכה של השרירים שעובדים כאן, שמתארחים כאן. ואני קצת מייצרת מיינוע כזה, הוא לא גדול, רק מיינוע קטן, מעלה ומטה. ובבת אחת עוצרת אותו, ושמה לב למה אני שמה לב בגוף. ופעם נוספת מיינוע. מכאן אני עוצרת אותו ועולה לווירה בדרסנה אחת, עם העקב האחורי באוויר. אני יכולה גם כאן לשים רגע יד על הלב, יד על הבטן, כי סביר להניח ששוב קצב הלב מהיר יותר, ואפשר לעקוב אחרי ההאטה ההדרגתית שלו. אני ערה למגע, אני ערה לטמפרטורה, לתנועת הנשימה, אולי למאמץ של הרגליים או של שיווי המשקל. לאט אני יורדת לתוך כלב עם ראש למטה. אני מנצלת אותו רגע למנוחה, כן, כתנוחה מוכרת שאני יכולה לעשות לה וריאציות שונות כדי שזה יהיה בנוחות. ונביא את רגל ימין קדימה, ונוריד את הברך האחורית מטה. נרפה פה רגע. נכניס את האצבעות פנימה, ברך עולה באוויר, ואני קצת יוצרת מיינוע מאוד עדין, קטן, מעלה ומטה. ועוצרת. ממתינה, מתבוננת. ופעם נוספת. אם צריך לקרב את הרגל האחורית כדי לעלות לווירה אחת, אז תעשו את זה. מכאן אני משתרשת, עולה. ידיים, רגע זו אל זו ואל הלב. ובואו בצד הזה נעלה את הידיים מעלה, ונמתין כאן. נפגיש אותה, ניתן להן לרדת דרך קו האמצע, ושוב יד על הלב, יד על הבטן. התבוננות בתנועת הנשימה, בטמפרטורה, במגע של כפות הידיים, ובהאטה ההדרגתית של קצב הלב. לאט נרד מטה, שוב לתוך כלב. מתוך הכלב נקבל שאיפה, ובנשיפה נוציא את הלשון כמו קודם בוויוז שעשינו. נפתח לסתות, נרפה אותן, נשחרר מתח מהן. פעם נוספת. מכאן נקרב בין הידיים לרגליים, ונגיע לאולטנסנה שבה הברכיים כפופות כמה שצריך כדי שנוכל להגיע עם כפות הידיים אל כפות הרגליים וקצת להשריש אותן מטה.
ומכאן אני מתחילה לטפס, וקצת לעשות את השוקיים, ברכיים, ירכיים בדרך מעלה, להנחיח אותן ולטעת אותן אל הקרקע כשאני עולה לעמידה. וכשנגיע לעמידה, נשים לב למגע של כפות הרגליים ולנטיעה שלהן אל הקרקע. נשים לב לעמידה כולה. אפשר שוב להניח יד על הלב ויד על הבטן, בהום בייס. נשחרר. עם השאיפה אני נותנת לידיים לעלות. עם הנשיפה אני נותנת להן לרדת. נסנכן פה בין תנועת הידיים למקצב הנשימה. ובקצה השאיפה בואו נמתין רגע עם הידיים למעלה. נשיפה. נמתין רגע עם הידיים למטה. שוב שאיפה. נמתין רגע עם הידיים. נשיפה. ונמתין איתן רגע. אני מעבירה משקל מכף רגל אל כף רגל. משתדלת להיות במודעות למגע של כל כף רגל, למעבר של המשקל מצד אחד אל הצד השני. ואם אפשר, אני מתחילה לשחרר רגל אחת באוויר בכל פעם, ומנסה להתייצב על הרגל השנייה. עוד פעם אחת לכל רגל. נעמוד חזרה על שתי רגליים. עם השאיפה אני פותחת את הזרועות לצדדים, ועם הנשיפה אני מחבקת את עצמי וקצת, ממש קצת מעגלת את הגב. דומה לכימור כיעור, אולי קצת יותר, אולי תנועה יותר קטנה מעט של הכימור, אבל תבדקו מה מתאים ומה נוח. שאיפה אני פותחת, ובכל פעם שאני נושפת וסוגרת מחדש, אני מחליפה את הסיכול של הזרועות, זו מעל זו. מכאן אנחנו נמשיך את התנועה עם הידיים, אבל אני מעמידה את כף רגל שמאל על כף רגל ימין בשיווי משקל, הידיים פרוסות, ואני ממשיכה, והברך שאני עומדת עליה יכולה להיות טיפה משוחררת, באמסית כזאת. אם קשה השיווי משקל הזה, אפשר להניח את הרגל לא על כף הרגל הימנית, אלא מעבר לה קצת ימינה מכף הרגל הימנית, ואז לשהות כאן, זה קצת יותר יציב. אז שאיפה ופתיחה, נשיפה וחיבוק לעצמנו, לגעת עם כפות הידיים באזור השכמות או הצלעות, ושוב שאיפה ופתיחה, נשיפה והתעגלות. מי שרוצה ממשיכה את התנועה הזו, מי שרוצה יכולה לנסות ולסכל את הירך השמאלית מעבר, על הירך הימנית, וכף הרגל מעבר לשוק, לגרוד האסנה, ואז לחבק את עצמנו, ולפתוח.
נשחרר, ונחליף צד. אולי לפני החלפת הצד נשאר רגע במרכז, נעמוד שוב על שתי הרגליים, נשים לב לנשימה. ונשים לב גם להבדל אם קיים בין שני הצדדים. ויכול להיות שקיימים הבדלים בכל מיני חלקים של הגוף. בואו נתמקד במשהו אחד או אזור אחד קטן, שבו אנחנו יכולות להגיד שאנחנו שמות לב להבדל. נעבור על הצד השני. אז אני מניחה את כף רגל ימין על כף רגל שמאל ליצירת שיווי משקל כאן, או מעבר לה. שאיפה, ידיים נפתחות. נשיפה, נתעגל קצת, נחבק את עצמנו, ניגע עם כפות ידיים בשכמות או בצלעות. ושוב, שאיפה נפתח. נשיפה נעגל. שאיפה נפתח. ומי שרוצה יכולה לסכל את הרגל מעבר לרגל העומדת לגרודה אסנה. בנשיפה הבאה נעגל. אפשר להניח גם את קצות האצבעות אם צריכות יותר תמיכה לשיווי המשקל. שאיפה נפתח ונמתין כאן רגע. נשים לב לנשימה שממשיכה, למרות שהתנועה נעצרה, הנשימה ממשיכה. ואפילו שאני אגיד מה אני מרגישה, הירכיים שלי עובדות, יש כאן אולי קצת מאמץ או ריכוז של שיווי משקל. בואו ננסה לחפש מקום בגוף שעכשיו מרגיש נעים או ניטרלי. זה לא חייב להיות נעים, גם ניטרלי זה מצוין לנו להתמקד בו. ואם זה לא אזור ככה מורגש ומוכר בגוף, זה יכול להיות משהו קטן כמו התנוך של האוזן שלי, או איזושהי נקודה על המצח, או איזושהי נקודה בבטן, או בגב. לא משנה איפה, רק להתמקד במקום שהוא מרגיש נעים או ניטרלי. אם אני לא מרגישה שם כלום, זה ניטרלי. נשחרר. נעמוד רגע שוב בתדסנה, ידיים ונמסטה, או יד על הלב ויד על הבטן בהום בייס. נרגיש את קצב הלב יורד בהדרגה. ונשב. אז אנחנו יושבות או שוכבות לכמה רגעים של הרפייה. יכולות לבחור אם אתן רוצות לשכב בכל דרך שנוחה כרגע, או לשבת, אפשר בישיבה גם להישען אל קיר, או גב של ספה אם יש לידכן, או ארון. תבלעו את הרוק, או שוב שלוק מים אם יש לידכן. ובתוך המנח שבחרתם לכן, בין אם זו שכיבה ובין אם ישיבה, שימו לב לכפות הרגליים. ותבדקו אם אפשר להרפות אותן. עוד קצת יותר ממה שהן כרגע רפויות. שימו לב לקרסוליים ולשוקיים.
תבדקו אם אפשר להרפות אותן קצת יותר. שימו לב לירכיים שלכם. מה יאפשר להן להרפות יותר מטה? שימו לב לאגן ולקרקעית האגן. מה יאפשר להם להרפות מטה? שימו לב לאזור הבטן, הגב, בית החזה והחזה. מה יאפשר להם להרפות? תתבונן באזור של הכתפיים, הזרועות, המרפקים, האמות, עד אצבעות הידיים. מה יאפשר להם להרפות? נגיע לאזור הצוואר והעורף, נרפא אותם. אזור הראש, הגולגולת שלנו, היא מנחה על כרית או על המזרן, תרפו אותה עוד מטה. אם אתן בישיבה, אפשר לדמיין שיש איזשהו משטח תומך שאליו אפשר להניח את משקל הראש שלנו, להרפות את הראש, להרפות את המחשבות, להרפות את תווי הפנים. לדמיין את הפנים חלקות ורקות, מרפות. נקבל נשימה עמוקה פנימה, וניקח את הידיים מעבר לראש למתיחה, בין אם אנחנו יושבות ובין אם אנחנו שוכבות. נפתח את הפה לפיהוק או הנחה עם צליל. אפשר קצת להתנתח. מי שבשכיבה דרך אחד הצדדים לעבור לישיבה. כשאנחנו מתיישבות, אנחנו שוב מתארגנות דרך מה שמרגיש לנו, סביב מה שמרגיש לנו עכשיו כציר אמצע. מחלקות את המשקל בין הצד הימני לשמאלי, בין החלק הקדמי לאחורי. מרפות מטה, אבל גם צומחות מעלה. ובואו בפעם האחרונה לתרגול הזה נמצא שוב מקום שמרגיש לנו עכשיו נעים או ניטרלי. זה יכול להיות מקום שונה מהפעמים הקודמות, זה יכול להיות אותו המקום. אנחנו שמות לב למקום הזה, האם קורה עוד משהו בגוף שנוכל להתבונן בו. ואני מזכירה שגם אם לא קורה כלום, אנחנו מתבוננות, כי זה משהו.
בואו נקבל עוד נשימה עמוקה פנימה עם שליחת הידיים מעלה. נפגיש אותן זו אל זו, ונוריד אותן מטה אל הלב. נקבל נשימה עמוקה אחרונה. יוגה מודרה. תודה רבה. תודה, ענת. תודה, ענת.